ברכות ט רש צדי א. אמר רבי יוחנן, לעולם משתדל אדם לצאת לקראת מלכי ישראל, ולא לקראת מלכי ישראל בלבד, אלא לקראת מלכי אומות העולם או מלכי עובדי כוכבים, שאם נזכה יבחין בין מלכי ישראל ומלכי עובדי כוכבים, יבין את ההבדל, ההבדל העמוק היסודי בין מלכות ישראל או מלכות אחרת, בין מדינת ישראל למדינה אחרת, מטרת מדינת ישראל, שזה איכות אחרת לחלוטין. האדם הוא כללי, מחובר לכלל בני מינו, וכל דבר הפועל תכונה טובה ביחס הכלל, הוא פועל גם כן לטוב על האיש הפרטי, אף על פי שאינו מרגיש בזה ודומה לו שהוא נעלה מן הכלל המצטרף לזה. כלומר, האדם מושפע על ידי המדינה, המלכות, הכלל שהוא שייך לו, בין שהוא מודע לכך בין שהוא לא מודע לכך. האדם אינו אי בודד, יש יחסי גומלין בינו ובין החברה, הוא מושפע לטובה, לרעה, הוא סופג מהחברה, הוא נושם את האוויר של החברה, ובמיוחד של ומזה אני רוצה לדבר על המלך, שיש לו השפעה גדולה מאוד. המלך בתור מייצג מרכז החברה, האדם לא מודע לזה כמה הוא נושם אוויר. האדם הוא כללי, מחובר לכלל בני מינו, יצור חברתי. הרמב"ם מביא בשם מורה נבוכים, בשם אריסטו, דם הוא בעל חיים חברתי, זואון פוליטיקון, בעל חיים חברתי, הוא מחובר לכלל בני מינו, כמו גם גוף האדם, כל איבר מחובר לאיברים אחרים, זה לא שולחן שזה לא קשור לזה, אבל בגוף האדם הכל קשור לכל, וכל דבר הפועל תכונה טובה גם רעה, אבל מה שמעניין אותנו זה תכונה טובה. כמובן, כל דבר הפועל תכונה טובה יחס הכלל, המלך הוא מנהיג טוב את המדינה, הוא פועל גם כן לטוב על האיש הפרטי, אף על פי
שאלו, מרגיש, בזה, האיש הפרטי לא מודע לזה, שהוא מוקרן על ידי הכלל. ודומה לו, נדמה לאיש הפרטי, שהוא נעלה מן הכלל. המצטרף לזה, נדמה לי שהוא נעלה מן הכלל, לא מושפע מן הכלל, לא מוקרן מן הכלל. ככה נדמה לו, וזה לא נכון. על כן, באשר כבוד מלאכים פועל הרבה במין האנושי להישיר הדרכים, להאמין המוסר והצדק על מכונו הרבוי לו. על כן כל אחד צריך שיקח חלק בכבוד הזה כפי מה שיוכל, ויהיה גם כן משתתף עם כלל המין האנושי בדבר המעמיד אותו בתפארת. המלך יש לו תפקיד חשוב מאוד, כבוד מלאכים, מעמד המלך, ברוך אתה המלך המשכים, עוצמת המלך, פועל הרבה במין האנושי להישיר הדרכים, להעמיד המוסר והצדק על מכונו הראוי לו. המלך יש לו תפקיד חשוב והשפעה חשובה, שיהיה צדק ולא יהיה עוול. כמובן יש גם מלאכים רשעים בעולם, אבל גם המלאכים הרשעים זה פחות גרוע מההמון החופשי המוסת, שיכול לעשות דברים נוראים ואיומים. והמלך מבסט את זה. כמובן אנחנו לא מדברים פה על יוצא דופן, תמיד יש יוצא דופן, היטלר וכולו, אבל באופן כללי המלך הוא דואג במידה מסוימת, כמה שהוא מושחת, יכול להיות יותר מושחת. בפרקי אבות, הווה מתפלל לשלומה של מלכות. איזה מלכות? הצאר, הצאר ברוסיה. הווה מתפלל לשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלב. אבל בכל זאת, המלך דואג במידה מסוימת שיהיה מוסר וצדק וישרה דרכים על מכונו הראוי לו. הצער היה רשע מרושע, אי אפשר לתאר. אבל אחרי שהקומוניסטים עלו לשלטון, עשו מהפכה ברוסיה, התברר שהם יותר גרועים לאין ערוך ממנו. לנוכח הרוסים האדומים, פתאום התגעגענו לרוסים הלבנים, קראו להם הרוסים האלה. המלך. אז לכן, כיוון שכבוד המלאכים פועל הרבה במין האנושי להישיר הדרכים ולהעמיד המוסר והצדק על מכונו הראוי לו, על כן כל אחד צריך שיקח חלק בכבוד הזה כפי מה שיוכל,
כמובן. בכל המדינות שהיינו בגלות, ודאי כיבדנו את המלך. אבל זה היה אילוץ, שלא יעשו לנו פוגרומים. אבל פה הוא לא מדבר מצד האילוץ. פה הוא מדבר מצד האמת. מצד האמת, אנחנו צריכים לכבד מלך אנגליה. מה אכפת לנו אנגליה? אכפת לנו המין האנושי על פני כדור הארץ. וזה תורם. כן, סוגריים, מבחינה הלכתית. הברכה מוזכרת גם בפסקה הקודמת. הרואה, מלכי אומות העולם, מברך. זה לא שייך בימינו, באופן פשוט. כי מלך זה מי שמרכז את כל השלטון. ואפילו נשיא ארצות הברית, שזה שלטון מאוד ריכוזי, הוא לא מחליט הכל לבד. גם הוא כפוף לכל מיני בתי מחוקקים, בתי... אז כשביקר בארץ אובמה, נתתי 4 נימוקים שלא מברכים, שהוא לא... ב' שהוא לא לבוש בגדי מלכות, ג' שהוא לא מלווה עם איזה ליווי מלכותי. אז פרסמו ברשת אבינר נקודותיים, אובמה אתה לא מלך. זה נכון, זה מה שקבע. זה לא, זה נכון. אבל זה לא היה בהקשר פוליטי, אלא בברכה. טוב, לא משנה. בינתיים הוא הלך. על כן, כל אחד, כל אדם על פני כדור הארץ, צריך לכבד כל מלך. כי זה תורם לשבר, לתת... לתקן עולם במלכות שדי וכל נבק עשר יקרו בשמך. על כן כל אחד צריך שיקח חלק בכבוד הזה כפי מה שיוכל. כגון לצאת לקראת מלכי המלך. באים הרבה אנשים, מוחאים כפיים. יהיה גם כן משתתף עם כלל המין האנושי בדבר המעמיד אותו בתפארת אדם, מה שאמרנו. מה אכפת לנו מלך אנגליה? ודאי שאכפת לנו. ודאי שאכפת לנו מהמין האנושי. בוודאי. שאנחנו רוצים שהמין האנושי יגיע לתפארת האדם. לא שיתנהגו כמו בעלי חיים, ודאי. כרגע אנחנו עסוקים בעם ישראל. אי אפשר הכל בבת אחת, בשלבים. עכשיו עם ישראל. נגמור עם ישראל, טפל במין האנושי. אבל גם עכשיו, מי שמטפל. אנחנו נותנים לו כבוד וזה... תומכים, מחזקים. על כן, בתור אדם מישראל, שכל עיקר מגמתו הוא האמת והשלום העליון הכולל את כל היקום, זה ראינו גם בפסקה הקודמת. מה המטרה של עם ישראל? מה המטרה? של כל אדם ישראל. יש הרבה מטרות. לחיות. משפחה. פרנסה. ליהנות. נכון.
אבל עיקר מטרתו, עיקר מגמתו, הוא האמת והשלום העליון הכולל את כל היקום. שכל היקום, כל המין האנושי ימלא אמת. אמת אמונית, עליונה. והיה השם למלך על כל הארץ. ותמלא הארץ דעת את השם. והשלום. לא יראו ולא ישחיתו ולא יאכל אח קודשי. שיפסיקו לאכול אחד את השני, אלא יעזרו אחד לשני, יהיו ידידים, ויהיה לכולם נעים פה. זה המטרה, זה עיקר המטרה. כן, יש לאדם ישראל עוד מטרה, אדם מטרה, אמרנו גם לאכול ולשתות, בסדר. האמת והשלום העליון, יש שלום תחתון. שלום תחתון, הכוונה כדאי להפסיק לריב איתו, כי לא הרוויח מזה כלום. הרוויח מזה מכות, אז אני לא אריב איתו. זה שלום תחתון. לא מדובר על שלום עליון, ידידות, אהבה בין אנשים, שכולם דואגים לכולם. הכולל את כל היקום. אפילו בעלי החיים לא צריך להתאמר. לא יוכל, לא יאמר, שיוכל הדבר להגיע אל זאת המטרה מבלעדי חילוקים לאומיים. אי אפשר להגיע לזה בלי שיהיו עמים. האם לא היה יותר נחמד אם כל המין האנושי היה משפחה אחת? וגמרנו. אין מלחמות, אין תחרות כלכלית, כל המין האנושי משפחה אחת. זה חזון יפה. לא, אי אפשר, כי בני אדם הם שונים והם רוצים להתארגן קבוצות קבוצות, ואז הם פועלים כמו שצריך ולא להיבלע בכפר הגלובלי. גם לעתיד לבוא, לעתיד לבוא יהיו לאומים, אבל לא יריבו ביניהם כמו שמדינת ישראל. יש תל אביב, יש ירושלים. אחד אוהב לגור בתל אביב, אחד ירושלים. בסדר גמור, אופי אחר, בסדר. אבל ידידים, חברים. אבל אי אפשר לעשות כל ארץ ישראל עיר אחת. אנשים הם שונים. גם בתוך האומה אנשים הם שונים, זה ראינו קודם. 60 ריבו, אתה צריך 60 ריבו סוגי אנשים כדי לבנות עם. כי אתה רופא ואתה סנדלר ואתה תלמיד חכם, ואתה אוהב לנגן בצ'לו ואתה אוהב לנגן בכינור. מה יעשו? תזמור את כולם בכינור? אפשר, אבל רוצים לגוון. מה? ירושלים תתבסד עד דמשק ויהיו אזורים בירושלים. איך קוראים לזה? שכונות. יהיו שכונות בירושלים עצמה. גם היום יש שכונות. אף
אתה גם בנחלאות, טוב לו בנחלאות, הוא לא רוצה לגור בשכונה אחרת, השכונה הזאת היא תפורה לו, הוא אוהב לגור בשכונת, לא יודע, כל השכונה, הן לא דומות לשכונות עשירים, עם עצים, עם גנים, אני יודע, שכונות עתיקות, חדשות. אחד אוהב לגור בבית רב קומות, מודרני, חד איזה שקל. יש שכונות בירושלים, עם בתים וגנים, שכחתי את כל השמות. שעולים אחרי הרצל, יורדים ימינה, יש שם שכונה, איך זה נקרא? יש שם יער ירושלים וזה. לא, לא. מה? אתה עובר. עין כרם? איך? עין כרם? עין כרם. עין כרם. ראיתי שם. בתים קטנים, גנים, פשוטים. יש אנשים אוהבים לגור שם. טוב. אם כן, קל וחומר כשירושלים תתפשט עד דמשק. יהיו הרבה שכונות. זה לא עושה. בדנון שכונה אחת. צריך חילוקים לאומיים, כי אם כמו שכל משפחה צריכה להתייחד בקנייניה, בענייניה הפרטיים, לכן אנחנו מסודרים משפחות משפחות. למה משפחות משפחות? אולי נהיה קודם דייסה אחת גדולה, כמו שרצו לעשות בקיבוץ. זה לא הלך. אדם אוהב את המשפחה שלו, איש, אישה, ילדים. ובהשתלמות נכונה בענייני הפרטיים, המשפחה, רכז. תוכל רכז להיות נאמנה ומועילה בחיי הכלל והצלחתו. כל משפחה תורמת משהו לכלל. אז בקיבוץ, בהתחלה, חצי אילוץ, חצי אידיאולוגיה, הלנה משותפת. כל הילדים גרו יחד בבית ילדים. וגרו זוגות זוגות. כמובן לקחו את הילדים הביתה בערב, אבל הילדים גרו בבית ילדים. זה נראה טירוף. בהתחלה לא היה איפה לגור, בסדר. זה טירוף. כשהייתי רווק בקיבוץ, מה אכפת לי? הייתי רווק. אחר כך כשבאתי נשוי, באתי לקיבוץ היחיד, קיבוץ לוי, שהייתה הלנה משפחתית. והתנועה הקיבוצית, הקיבוץ הדתי, מאוד כעס על זה. ראה את קיבוץ לוי כ... אני יודע מה... פורשים, בוגדים, לא ראויים להיות שייכים לתנועה הקיבוצית. הרבה מהאנשים שהקימו את קיבוץ לוי באו מאנגליה, ילדים ניצולי שואה מגרמניה שהגיעו לאנגליה, אחר כך עלו לארץ. אז אל תגיד להם שלא צריך משפחה לילד ניצול שואה שגדל לבד. זה לא יעזור כל ההסברים שלך.
אז הייתה שם הלנה משפחתית בגילה. עכשיו כל התנועה הקיבוצית, אני חושב, כל הקיבוץ הדתי זה הלנה משפחתית. אדם עוזר משפחה, זה כמו תת חברה, קבוצה חברתית, וכל משפחה יש אווירה מסוימת, יצירה תרבותית מסוימת, וכל המשפחות יחד זה בונה את האומה. ואותו דבר, כל העמים יחד הם בונים את המין האנושי. לריב, להילחם, זה לא. להדגיש הבדלים חסרי משמעות ולריב עליהם, זה לא. אבל אפשר לשמור, אפשר לשמור על הייחוד. לכן. לכן כל אומה צריכה שתתכונן, תתכונן הכוונה, תיבנה. לא תתכונן במובן להכין משהו, אלא לכונן, לבנות. יפה, בענייני הפרטים, ועל ידי זה, כשיושלם הדבר יפה, יבוא היושר הכללי לתחתיתו. כמו תלמידי חכמים, מרבים שלום. למה מרבים שלום? הרי יש ביניהם כל הזמן חילוקי דעות. אבא יהיה ככה, רבא ככה, רבי יהודה, רבי מאיר. אז בסידור עולת ראייה, תלמידי חכמים מרבים שלום, שהשלום זה ריבוי השלום. שלום זה לא אחידות שכולם אותו דבר. אלא ששונים, אבל יש יחסי גומלין, עזרה. אם כן, מלכי אומות העולם, שכל אחד נושא עליו את עניין לאומו, הוא לאומי, הוא בונה את האומה שלו, הוא דבר המועיל גם כן בחוק האנושי הכללי שאליו צריך שתהיה נפש אדם ישראל הורגת. מלך אנגליה, שהוא מרכז בניין אנגליה, בזה הוא מרכז בניינו של המין האנושי על ידמות. וזה מעניין אותנו. אין לנו עניין ספציפי באנגליה. אבל יש לנו עניין בכל המין האנושי. אבל מלך אנגליה הוא תורם בזה. כי אם הוא בונה יפה את אנגליה, בצדק ובמשפט ובשלום, זה מצטרף לבניינו של עולם. ורק, וזה אכן זה מעניין, כל אדם ישראל, כל אדם ישראל צריך ללכת ולכבד. ורק כשידע על נכון את הערך הראוי להינתן למגמתה של כל אומה ואומה, המלאה עניין וחוכמה רבתי ורב טוב של יושר ונימוס ומוסר השכל ביחס חוגה וכל הרחבתו, רק אז ישכיל האדם ישראל, ויבחין כמה נשגב הוא האידאל של מלכות ישראל, הכולל בקרבו המון עניינים רבים שכל אחד בפני עצמו ראוי להיות מנושא ומכובד מאוד. עם ישראל הוא לב העמים, ספר הכוזרי. מוח העמים, ספר הזוהר. מרכז העמים, אורות ישראל. עם ישראל הוא כולל בתוכו את כל האידאלים, כל המגמות, כל המטרות של כל המין האנושי.
כמו עשיו שאמר, יש לי רב, יש לי הרבה, תודה רבה. יעקב אמר, יש לי כל. השם ברך את אברהם בכל. יצחק מכל. יעקב, כל. זה עם מרכזי עולמי, שיש בו כל. כמו הישיבה המרכזית העולמית. זה לא ישיבה שמתמקדת בעניין מסוים, אלא בכל התורה כולה. כל מה שיש בכל הישיבות, יש בישיבה המרכזית העולמית. באחדות שלמה. או ישיבות אחרות שהן הולכות על פי הדגל של הישיבה המרכזית העולמית. אז זה עם מרכזי עולמי. ולכן, כדי להבין היטב מה זה עם ישראל, אתה צריך להבין היטב מה זה כל העמים. כי עם ישראל הוא הרכבה ליבית של כל העמים. יש יהודים אומרים, זה כל הגויים טיפשים, זלזול כזה. יכול להיות שזה הגנה תרבותית, שלא יזרמו אחרי התרבות הגויים. זה משהו אחר. ודאי, שהתרבות הגויית היא מאוד לקויה. אבל אל תגיד שהגויים הם בהמות. כל העמים הם בהמות. זה לא נכון. הם נצרכים, הם חיוניים. יש להם, כרגע הם רחוקים מלמלא תפקידם. אבל הם מיועדים לזה. אחרת למה השם ברא אותם? ברא כל כך הרבה עמים. שמה תאמר, אולי ואחר כך משפחה אחת, אמרנו לא, לא. אי אפשר להתפזר. צריך להתרכז. אולי אני אלמד תורה ורפואה ופילוסופיה ונגינה ולא, לא, לא. אז אתה לא תעשה שום דבר טוב. זה תכונת הריכוז. אבל אם אני אלמד רפואה, אז מי יטפל בנגינה? אז במוזיקה יש אנשים אחרים. ויחד נבנה אומה. אדם צריך להתרכז במה שהוא עושה, ולעשות אותו טוב, ספר מוסר אביך, בפרק בכל דרכיך דאהו. בדרך שלך, הטובה, הישרה, שם נמצא השם. אל תחפש אותו במקום אחר. הוא שם. אז כל אדם צריך להתרכז בעבודתו ולעשות אותה טוב. ולכל, כל שבט, למה חלוקה השבטית? ובגלל זה רבו. כל שבט יש לו תפקיד. שבט תל אביב, שבט חיפה. וגם כל עם יש לו תפקיד. כל משפחה יש לו תפקיד. משפחה מתבשלת בתוך עצמה, מייצרת, וזה דבר טוב. הקיצור, רק כשידע האדם ישראל על נכון, בצורה נכונה, את הערך הראוי להינתן למגמתה של כל אומה ואומה, הוא יבין היטב שכל אומה יש לה מטרה. 70 אומות,
70 מלאכים, 70 שרים בשמיים, 70 ניצוצות של האור האלוקי, כמו שיש 70 פנים לתורה. יש גם 70 שמות לירושלים, ירושלים היא הלב של העולם, אז יש בה 70 גוונים המלאה עניין. מי מלא עניין? המגמה של כל אומה ואומה, וחוכמה רבתי ורב טוב של יושר ונימוס ומוסר השכל, כמובן יחס חוגה וכל החוותו, כל אחד החוג שלה, התחום שלה, וכל אומה צריכה בתחום שלה נוסיף חוכמה וכישרון והצלחה ויושר, נימוס הכוונה, יחסים משפטיים מתוקנים, לאו דווקא נימוס, זה בוקר טוב וזה. מוסר, השכל, רק אז ישכיל, יבין סוף סוף האדם ישראל ויבחין כמה נשגב הוא האידאל של מלכות ישראל שכולל את כל זה. אל תחפור לשני בור, תבנה לך הר. אל תגיד בבחירות אתה נבלה, אתה לא טוב, אתה לא טוב, אתה טוב, אתה טוב, אתה טוב. אני יותר, אני הדבר הטוב שאתה רוצה לעשות, ואתה ואתה ואתה, אני עושה את כולם יותר טוב. כן, אמת, לא אמת, זה לא הנושא, אלא לא להרוס אחרים, אלא לבנות ארמונו על גבי ארמונות שלכם. אז לא אמרנו שהמדינה הזאת הם לא טובים, הם טובים. אנחנו יותר טובים, אנחנו כוללים את הטוב שלהם ואת הטוב של עוד ועוד ועוד. רק אז ישכיל ויבחין כמה נשגב הוא האידאל של מלכות ישראל הכולל בקרבו המון עניינים רבים שכל אחד בפני עצמו ראוי להיות מנוסה ומכובד מאוד. כל העמים הם מכובדים, ואנחנו כוללים את כולם ומעל. עכשיו אתה מבין מה בין מלך אומות העולם ובין מלך ישראל. כי מה שהוא אומר, שאם יזכה יבחין בין מלכי ישראל ומלכי אומות העולם, אז היה אפשר להבין מה זה יבחין, שמלכי ישראל הם אחד והם אפס, זה להבחין. לא, לא, בשביל זה אני צריך לצאת לקראתם, בשביל זה אני צריך לכבדם? לא, אתה תבין כמה הם טובים ואנחנו עוד יותר טובים, זה הכוונה. לא כמים לפי מה שהיה מתפרש במבט ראשון שאנחנו שווים והם זבל, אבל להיות אוצרו ריק, אם אתה ריק ואתה לא מבין את הערך של כל עם ועם, מלצייר ערכים לאומיים ותכונותיהם, את הערך של העם הזה והעם הזה אתה לא מבין, אז מה יהיה מידת הכבוד והתכונה שאוכל לצייר לו בעולם הישראלי הפנימי? אם אנחנו סכום כל האידיאליות של כל העמים וכל אחד הוא אפס, אז אנחנו אפס אחד גדול.
אם זה ככה, אז למה שלא נלמד בישיבה מה הערך של העם האנגלי, הצרפתי, הבלגי, דברים טובים שהם עשו ושהם עושים ושכתבו ההוגים שלהם, למה לא? תשובה, הנה חינם, אבל לא כרגע. זה המאמר מחשבות שבעקבי הצון. הרבה מחשבות יש, מחשבות של למה זה, למה זה. אנחנו מביאים כל המחשבות. אבל כרגע, כי זה תחיית האומה, צריך להתרכז במחשבות שלנו. שלום גברת, תראה, יש שכנה, היא צריכה עזרה. ילדתי לפני יום אחד, את מוכנה, נניח לי. לא, אבל מצווה גדול, כן. עכשיו אני צריכה להתרכז בזה. עכשיו קמנו לתחייה, צריך להתרכז בעניין שלנו. במאמר מחשבות הוא אומר, יש שלושה סוגי מחשבות. יש מחשבות, הן כל כך כלל אנושיות, שזה לא משנה מי אמר. רמב"ם, הקדמת שמונה פרקים, קבל את האמת ממי שאמר. יש מחשבות שהגויים אמרו שהן בסדר, אבל הן צריכות ניסוח ותיקון, הן צריכות גיור. זה סוג שני. יש מחשבות מסוג שלישי, שעם לבדד ישכון ובגויים לא יתערב. אין לנו שום קשר לזה. עכשיו צריך לעסוק בסוג השלישי. בעתיד נעבור גם לסוג הראשון והשני. אז למה פה הרב קוק ציטט איזה פילוסוף? מתוך אלף מילים איזה מילה אחת. יוצא דופן. זה כאילו ירצו להוציא ספר לכבוד הרב הגדול הזה בהגיעו לגיל 90, תמונות מהרב. פה הוא שותה מצפתם, פה הוא אוכל לחם, פה הוא חותך בשר, כל הספר הזה. מה סילפתם? לא נכון, הכל תמונות אמיתיות. כן, אבל זה לא מה שהוא עושה כל היום. זה, אגב, הוא צריך לאכול, מה צריך לאכול? אז אחד יקרא, יסיא ספר על הרב קוק, כל הציטוטים של הרב קוק מהגויים, יגידו, אתם רואים? זה הרב קוק. אבל זה בטל באלף, זה בטל בימים הרבבה. ואחד יוציא ספר על הרב קוק, בהם הוא אומר, אני מרגיש ככה, אני. אז הוציאו ספר כזה, איך זה נקרא? מה? חדרה. הכל אמת. אבל זה רק פירור של הרב קוק. הרב קוק הוא כלל ישראלי, רואים פה כלל עולמי, ולפעמים הוא אמר אני. אז מה? זה הרב קוק. לכן, כרגע צריך להתרכז בעניינים שלנו, כי אנחנו קמים לתחייה. אבל עקרונית, בוודאי, יש לדעת, כי שאלנו, אז למה בישיבה לא נלמד? שיעור אחד, מה תרם העם האנגלי? שיעור שני, מה תרם העם האיטלקי, מה זה לא מעניין? זה מאוד מעניין. דברים טובים, אבל לא כרגע.
כרגע, האם הילדה, התינוק, שתתרכז בתינוק. כמה זמן? לא יודע. עד שהתחייה הלאומית תגיע ליציבות ולחוזק, התבססות גדולה מאוד. יכול לקחת שנים, עשרות שנים, מאות שנים. על כן, ירוץ לעולם לקראת מלכי אומות העולם וישכיל לחקר כבודם. תתעמק, להבין, לחקור. כבודם, כבודם הכוונה, מעלתם, ערכם. שכוח, שכוח לעם הזה. ובזה יהיה עתיד הוא ובניו לבנות יסודות של רצון טהור ומאוויי לב מלאים היגיון. למי? לגדולתם של ישראל בגאון שם השם. ניקח עוד לבנה, עוד לבנה, לבנות גודל שם השם. זה גם נעשה קצת מבחינה טבעית, כי יהודי שעלה מאנגליה הוא אנגלי, אז הוא מכניס פה אנגליות, ואמריקאי אמריקאיות, וגרמני גרמניות, ומרוקאי מרוקאיות, ותימני תימניות. באופן טבעי זה נעשה, כי התבשלו 2000 שנה בגלות, ספגו באופי שלהם. אז יש תכונות טובות של אלה, תכונות טובות של אלה. על ידי קיבוץ הגלויות הדבר הזה נעשה. אז אין צורך אפילו לתת שיעור מה זה הערך של אנגליה. יש פה יהודים שעלו מאנגליה, ספוגים אנגליות, וזה נספק באומה. מה שנקרא קיבוץ ניצוצות. טוב.